בבקשה, לא. זכותי המכוערת. אתה יודע מה? קרא להם. קרא להם. זה בדיוק מה שאני עושה, רק אם תפסיקי להפריע. סליחה. חשבתי שתרצה את כל התהילה לעצמך. שוואדי תהילה. גלורי. אז תגידי גלורי. מה את מתכוונת? אם תראה ברובה, החברים שלך יבואו, יגידו שהם עושות הכלבה הציונית. איך קוראים לך? בלי שמות. אז אני אמציא לך שם. מוחמד. מקורי. במקום לקרוא לכנופיה שלך, אתה יכול לטפס על העץ, לחתוך את החוטים, לקחת אותי בעצמך לכפר. שאתה פוחד מגבעים. פחד מכלום, יש שרמוטה. אז בוא נראה אותך. אני קפצתי ממטוס. נראה אותך מטפס על עץ. אם ככה את קופצת ממטוס, אולי עדיף תשארי במטבח. יפה. קוראים לי בחר. אני לא מבין, מה את כזו מבסוטה? זה לא שאת משתחררת או משהו. אני פשוט חייבת פיפי. נשים, אני אף פעם לא יכולת להתאפק. לא יברח לך.